بابريكي ما كنت ميمش الخاتو لو نوفيلا. زو عني موسيقاي. I love you as I never loved before. بوليدور ניכנס הביתה. מה קרה, אמא? לא קרה כלום, חמודי. חלב, אתה תקבל, בוא ניכנס. חלב. בעוד פחות משלוש שעות יפגע מטאור בכדור הארץ. אנחנו מבקשים מהציבור להישאר בבתים. אישי, אתה יודע משהו על מטאור שאמור להגיע? אה? כנראה הגיע הסוף, אישי. הסוף למה? להכל. אז מה, שיבוא? שמע ישראל, אדוני אלוקינו, אחד ועד עד רב. זהו, את בנית לעצמך תיבת נוח? זה לא מה שיציל אותך ממטאור. די, תירגע. ככה תנטשי את המשפחה? אי. אל תגיד את זה. אני בדיוק אגיד את זה. די. די. אוי. ססון. קחי אותי איתך. אתה לא בא. אני כלום בלעדיי. די, סמק, הוצאת לי את החשק לחיות. אז את נשארת? גם ככה הייתי טובת. זה קרטון. חיים, אני אוהב... חברים, המטאור מת... אוי, נכנסתי לא בזמן, נכון? צחי, הרסת את הסצנה. יאללה, צלמו שוב בלעדיי, אין לי כוח. נו, מה? טוב, במאי, אני יכולה להחליף איתך מילה רגע? מה הבעיה, שושי? תפטר את צחי. נו, פעם אחת הוא התבלבל, אני אפטר אותו. כן? וכשבאו אולי לפטר אותך, מה? מה? מי בא? צחי, אתה ביקשת ש... צחי! עזבי, שושי, גם ככה זה פרק אחרון. מה זה? חתולו נובלה יוצאת לפגרה. פגרה? התכוונתי לספר לכם, מה? אני פשוט... אתה חולה? לא, לא, שום דבר כזה. בגלל צחי? אמרתי לך. לא צחי. הוא חובבן, תפטר אותו. לא צחי, אני אומר לה. צחי, נשמה, תחבא את הסיגריה ובוא. לא רוצה. די, כבר רדי ממנו, די. נו, אז למה? דווקא שסוף סוף נהיה מצחיק. מה, הפרקים הראשונים גם מצחיק. אה, ככה. בחייך, עד שהתרגלנו לחיי הזוהר. ניסן, סתכל לפה. פטר, תעשה לילד. ספריחות. ותהיה עונה שנייה? תהיה עונה שנייה. אתה מחנטרש? נו, תהיה עונה שנייה? תהיה, אני אומר לך. נו, די, תשחררי. כן, ומתי? אני יודע, חודשיים. רגע, מה עם צחי? תפסיקי ללחלח על צחי, זה לא מכובד. שתוק! תירגו שניכם. ומה עכשיו? תביאי לי חיבוק ונגמור עם זה. טוב, אבל זה כולה חיבוק, אז אל תתלהב. אוי, שושי, איזה אופי מחורבן יש לך. 16